ובשביל שלא נצעק אחד על השני, צריך לדעת לפרוק אנרגיה. ולכן אני מלבשת את החליפה כמו פרנקה החדשה של אישי. פאקינג סופר מרזה, זה משהו לא ציפיתי. עם חגורה מבנית בפנים, חגורת בטן. כאילו יש מכנס ויש גם חגורה. יש פה בד נושם ובד איתום. שרבול, הכל. מחטבת, מרזה. אני הולכת לשרוף שומן. אין מה לעשות, צריך לזוז. אם לא נזוז, לא יהיה לנו פורקן של אנרגיה שלילית. ואז אנחנו פשוט נשרוף אחד את השני. זה מאוד חשוב לזוז. חייב, חייב. אתם לא יכולים לשבת בבית ולא לעשות כלום. ומה שחליפה מאפשרת, היא מאפשרת שריפת שומן מהירה יותר. אני ככה עושה 10 דקות מעלה מטה, אני סכוניה. כמובן שאני שומרת גם על האור, אני שמה מתחת משחה על קולגן עם שמנים יותרים שמחממים. אש, פלפל, הל, קינמון, ציפורן, מה רק אין שם. זה גם עושה דטוקסיקציה ומוציא את כל הרעלים שיש לי בתוך העצמות, שרירים, גידים. עקב זיהומים שמגיעים לתוך הגוף שלי, דרך הנשימה במזון, שהוא לא כל כך איכותי היום. וואו, חליפה מדהימה להרזיה לשריפת שומן, מיוחדת לחורף. הנה עלינו כל כך מאושרת ונהנת. סוף סוף מצאתי את החליפה שלי. ממליצה לכל אחד מכן. את המשחה שימו במיוחד. באזור הידיים כאן מתחת ובין המפסעות בבטן התחתונה כדי שלא יהיו קרעים, כי זה מדובר בשיטת הרזיה מהירה שלא יקרע אור. זה שמגביר זרימת דם, מה זה חם, וואו, איך היא שומרת, ממש ממש ממליצה, מומלץ, מוצר מדהים.